שלום לכולם, כאן הבלקן ביטבוקס. אנחנו מאוד שמחים להצטרף לאתגרים של הטט, ואנחנו מזמינים אתכם לתרום כדי להשיג לפחות 100 ארוחות. מי שיעשה את זה, אנחנו נאסוף את כולכם, נעשה הגרלה, תוכלו לזכות מקום ראשון, שני ושלישי. מקום שלישי יקבל דיסק וחולצה עד לביתכם. מקום שני יקבל כרטיס להופעה ודיסק. במקום ראשון יקבל גם את זה, גם את זה, וגם כניסה מאחורי הקלעים, כזה לעשות איתנו איזה הנג-אוט, אם בא לכם, וגם כרטיס זוגי. אז יאללה, נו, נראה אתכם.